בואי, חמודה, כן, אני אתן לך לפעמים אוכל, נכון? שיש לי? בואי. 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 נו. בואי. לא לפחד. כן. בואי. בואי. כן. כן. את בסוף לא מפחד. בואי. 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 כן, טובה. כן. בסוף את לא מפחדת. או, זיזי. כן, טובה. בואי. Okay. Mira tu la tu va. Okay. Já vai tu ever dit panek. Sí. Okay. Well.